רגע. אתם בטח שואלים את עצמכם, איך הכל התחיל? איך מתן וליאל, הצעת נישואים? חתונה? בואו נראה. שוברות עליי כל יום פה בבית המדרש, אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש, אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. נכון שזה וזה דברי אלוקים חיים. אז מתן ישב בבית מדרשו בחספין, ולמד, עד שפתאום הגיעה השיחה ששינתה את הכל. שלום, מדבר מתן, אני באמצע סדר בוקר, כן. קומונרית, שלום, מדבר מתן, כן. אם אני רוצה להיות שליח, פרשת ויצא, כן, ויצא. כן, מתי זה י"ד? 25 לחודש נראה לי. 25 לחודש? 25 לחודש, כן. ב-25? בי"ד? כן, אני חושב שאני אוכל, כן, לפי הלוח זמנים הצפוף שלי, אבל כן, אני חושב שאני אוכל לפנות לך, כן, איך קוראים לך? ליאל? ליאל, אוקיי. רק שאלה, ליאל, במה ההורים שלך עוסקים? זה שאלה חשובה, אם אני רוצה לבוא, כן, לסניף שלך, אוקיי, בזה הם עוסקים. ועוד שאלה, ליאל, איך את מדמיינת את שולחן השבת שלך? מה חשוב בשאלה הזאת? לא, היא חשובה, נכון? סברה. ככה את מדמיינת את השולחן שבת שלך? אוקיי, טוב, אז נתראה בשבת. להתראות. אותו חיוך, אותן תפילות, כל אלה יחד באותו שבט. כן, זה אותו השבט. כן, זה אותו הנבט. שכבר 80 שנה שורדת חלומות בלבבות. אז הם יוצאו לדייט, אחד ועוד אחד, הם ישר הבינו, זו הייתה אהבה ממבט ראשון. קניון איילון, קונה חולצה של זרה שראיתי בחלון, מוציא את הארנק לשלם באשראי, סליחה לי את אומרת שהיית פה לפניי, זאת אהבה מיד אני יודע, אני זז למרות שהייתי לפניה. ממבט ראשון, כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. שמת בת עליה, כל העולם יודע שאני מת עליה, היא מיוחדת, משגעת את כל המדינה, אני מת עליה, עליה.
אקשן! עוד פעם, אתה דפוק, יאללה, חלאס. בגלל חי, נכון? נזכרתי מקודם שזה נפל, הרג אותי. אקשן! בגלל מתן, שמעתי את כל המזרחית המזוויעה הזאת, תזכרו את זה שהוא קבל בראש כאילו. 40 יום לפני הסילבסטר, מה הקשר? בקרוב אצלך ההורים מחכים שתקים משפחה ותאהב את אשתך. תגידו לי כמה בן אדם יכול לשמוע. בקרוב אצלך נשאיר גם לך כל ששון ושמחה עם בכי